חודש טוב ומבורך לנו על עם ישראל בעזרת השם, שהחודש הזה בעזרת השם נשמע רק בשורות טובות. החודש הזה נקרא חודש אב, הוא אב לכל החודשים בעזרת השם. שהחודש הזה בעזרת השם, כשם שנחרב בית המקדש בחודש הזה, בעזרת השם מאשפות ירים אביון, שהקדוש ברוך הוא ירים אותנו ויתרומם קרן עם ישראל. ביום הזה, זה בעצם גם בתורה כתוב שזה ההילולה של אהרון הכהן. כך קראנו בפרשה, שבוע שעבר, פרשת מסעה. אהרון הכהן נפטר באחד לחודש החמישי. החודש החמישי זה החודש עכשיו שנכנסנו, ניסן זה החודש הראשון, אייר זה החודש השני, סיוון, תמוז, אב. אב זה החודש החמישי. בחודש החמישי, באחד לחודש, נפטר אהרון הכהן. היום זה היה הילולה של אהרון הכהן. מה היה אהרון הכהן? אז כל מי שלומד פרקי אבות, פרק ראשון, לא מכירים את המשנה. מה הלל אומר? הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון. אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. הלל אומר לנו, אהרון הכהן נפטר לפני 3,000 שנה. 3,500 שנה, אנחנו יכולים להיות התלמידים של אהרון הכהן. ולא רק שיכולים להיות, אנחנו חייבים להיות מהתלמידים. הווה מתלמידיו של אהרון. לא, אין לך בחירה. הווה, תהיה, כך הלל אומר, תהיה מהתלמידים של אהרון הכהן. איך אני אהיה תלמיד של אהרון הכהן? והלכת בדרכיו, כשאתה הולך בדרכיו של אהרון הכהן, אז אתה נהפך לתלמיד שלו. מה היו דרכיו של אהרון הכהן? אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אז כבר ידוע מה המדרש מספר על אהרון הכהן. כשהיה רואה אהרון הכהן ששני יהודים חס ושלום רבים ביניהם והלכו ונפרדו ביניהם במריבה, נפרדו ממריבה. עכשיו אף אחד לא ילך לעשות שלום, האגו שלו, הכבוד שלו, אני לא אשפיל את עצמי. מה היה עושה אהרון הכהן? ניגש לאחד מהם ואמר לו, תשמע, תראה נכון, אתמול רבת עם פלוני, הוא כל כך מתחרט, כל כך בוכה, הוא כל כך בצער, מה עשיתי? רבתי עם פלוני. הלוואי שפלוני ימחה לי, שפלוני יסלח לי על מה שעשיתי לו. אמר לו, באמת? אמר לו, כן. אתה לא יודע איך הוא רוצה שלגשת אליך, אבל הוא לא יודע מה תגיב, הוא לא יודע מה תעשה. אבל הוא באמת רוצה, הוא חוזר בתשובה, והוא באמת אומר, הלוואי שהוא ימחה לי ויסלח לכל מה שעשיתי לו. הוא שומע את זה, אמר לו, כן. אני מוחה לו. הוא אומר לו, אני יכול להגיד לו שמחלת לו והכל בסדר? שאתה לא כועס? הוא אומר, כן, הכל בסדר. הוא ניגש לשני, ואומר לו, אותם הדברים. ותראה, פלוני, הוא כל כך בצער על מה שהוא עשה, הוא מתחרט, הוא רוצה לחזור בתשובה, הוא רוצה להתפייס איתך, אתה מוחה לו? אמר לו, מה באמת? הרי אתמול הוא צעק עליי, אתמול הוא ביזה אותי והשפיל אותי, איך יכול להיות? הוא אומר, הוא מתחרט על מה שהוא עשה. הוא שמע את זה, הוא אמר, כן, אני מוחה לו והכל בסדר. אחר כך, אחרי כמה שעות, הם הולכים ברחוב, פוגשים אחד השני, מתחבקים, מתנשקים, בוכים, מורידים דמעות, מאושרים. ברוך השם שזכינו לעשות, לחיות בשלום, לחיות באהבה ואהבה. זה היה תפקידו של אהרון הכהן. עכשיו, לא רק בן אדם לחברו היה עושה אהרון הכהן שלום, אלא אף בין איש לאשתו. כתוב שם במדרש, 80,000 ילדים קראו להם אהרון כשאהרון נפטר. הלכו אחרי מיטתו של אהרון. כן, לא הלכו אחרי מיטתו כי הוא נפטר בהוראה. אבל היו בצער, 80,000 ילדים קראו להם אהרון. למה קראו להם אהרון? היות ואהרון עשה להם שלום בית, לזוג. הם רבו, ההורים רבו ביניהם. בא אהרון ועשה שלום. בגלל שעשה שלום, אמרו, הוא בעצם השטחן שלנו. הוא השטחן. אנחנו צריכים לקרוא לילד שלנו על שמו.
80,000 ילדים קראו לילדים שלהם אהרון הכהן. אהרון, לא הכהן, אהרון. זה מה שהיה תפקידו של אהרון. ואיך הצליח אהרון באמת? איך הצליח אהרון? איך אף אחד לא חשב? אולי באמת הוא עובד עליי, אולי באמת אהרון רק רוצה לעשות שלום בינינו, וחברי באמת לא רוצה לפייס. היות ואהרון הכהן היה עושה את הכל באמת ובתמים. הוא היה בצער כשהוא ראה שיהודי רב עם חברו, שיהודי עובר על מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, שיהודי עובר עליו מן התורה לא תשנא את אחיך בלבביך. אהרון הכהן לא היה מסוגל לראות כזה יהודי. לא היה מסוגל. הוא היה בצער מזה. כשהוא אהב יהודי, הוא אהב באמת את היהודי. הוא רצה שבאמת יהיה לו טוב. מאיפה אנחנו יודעים את זה? כשלקחו לו לכאורה, לקחו לו לאהרון הכהן את המשרה שלו, אומרת התורה, התורה מעידה על אהרון הכהן. מה היה המשרה של אהרון הכהן? אהרון הכהן, כל זמן שעם ישראל הוא במצרים, עד שבא משה רבנו, הוא היה מנהיגם של ישראל. משה רבנו לא רצה ללכת לגאול את עם ישראל. הוא אמר, מה עם אהרון אח שלי? הוא יותר גדול ממני. אני לא יכול לפגוע בו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ורעך ושמח בליבו. אין דברים כאלה. הוא לוקח לך את כל התפקיד. ורעך ושמח בליבו. אהרון הכהן, כן, הוא עבד את השם יתברך. הוא לא עבד את עצמו. הוא לא חיפש כבוד, הוא לא חיפש כסף, הוא לא חיפש שום דבר. הוא חיפש דבר אחד. לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. זה מה שחיפש אהרון הכהן. מה, איך אני עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא? איך, במה הקדוש ברוך הוא שמח? כשיש יהודים רבים, או כשיהודים אוהבים אחד את השני? כשיהודים מקיימים ואהבת לרעך כמוך, זה השמחה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא. אמר אהרון הכהן, זה מה שאני רוצה שיהיה. אני רוצה שיהיה אהבה ואהבה בעם ישראל. שלא יהיה שנאה. זה התפקיד, וזה מה שאומר לנו התנא, זה מה שאומר לנו הלל. הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, ורודף שלום, תרדוף אחרי השלום. אוהב את הבריות. אל תאהב את עצמך, תאהב את הבריות. תחפש לראות של השני יהיה טוב. לא שלך יהיה טוב. מה אני אבייח מזה? מה אני אקבל מזה? לא. כשאתה מחפש מה לך יהיה טוב, אז פה כבר זה לא אמת. וכתוב בחז"ל, יבוא מישהו וישאל, וכי אהרון שיקר? אם אנחנו נבוא ונשאל, אהרון ניגש לאותו יהודי ואמר לו, תשמע, חברך מתחרט. מה מתחרט? הוא לא דיבר איתו בכלל. מאיפה אתה יודע שהוא מתחרט? הרי הוא שונא אותו. מה אתה אומר שהוא מתחרט? אבל בוודאי שאהרון הכהן לא שיקר. כי מאיפה אנחנו יודעים? כי כתוב בפסוק, כי שפתי כהן ישמעו דעת. ותורה יבקשו מפהו. כי מלאך השם צבקותו. אהרון הכהן, חז"ל אומרים, היה אמת, איש אמת. אז איפה האמת? אז כבר אמרו לנו חז"ל, מותר לאדם לשקר מפני דרכי שלום. האמת זה התורה. התורה נקראת אמת. ונתן לנו תורת אמת. האמת הוא שאתה צריך לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה שלום, ומותר לך לשקר מפני דרכי שלום. אז זה האמת. אז אני עושה עכשיו אמת, אני לא משקר. אני עושה את הדבר הכי אמיתי שיש בעולם. לא מה שלך נראה אמת, אלא מה שבאמת הוא אמת. והאמת הוא ואהבת לרעך כמוך. ונראה יותר מזה. חז"ל אומרים, למה מת אהרון הכהן? למה מת אהרון הכהן? לפני פטירתו של אהרון הכהן, עם ישראל עברו ליד ארץ אדום. עברו ליד ארץ אדום. כתוב בפסוק שעם ישראל, כה אמר, משה רבנו אומר למלך אדום, כה אמר אחיך ישראל, אתה ידעת את כל התלאה אשר מצאתנו, וכו'. מתי נספר לו, נעברנה בארצך ונעבור בשדה ובחרם. אומרים חז"ל, מיד אחרי זה, וישאו מקדש ויבואו בני ישראל כל העדה הוראה. אומר רש"י,
המשך הפסוק, ויאמר השם אל משה ואל אהרון באור הר על גבול ארץ אדום לאמור. אומר רש"י, מגיד שמפני שנתחברו כאן להתקרב לעשיו הרשע, נפרצו מעשיהם וחסרו הצדים. הם חשבו, הרי אהרון הכהן אוהב שלום ורודף שלום. נו, אנחנו רוצים לעבור בארץ אדום, מה צריך לעשות? מה נגיד לעשיו? מה נגיד לו? לא נגיד לו, אתה אח שלנו? הוא לא יסתכל עלינו בכלל. מה אתה, אתה רוצה שהוא ישמע לך? תגיד לו, אחי, מה שלומך? אתה קרוב משפחה, זה גם לא שקר. עשיו הוא בן דוד שלנו. הוא אח שלנו, אח של יעקב, עשיו אח של יעקב. אבל בזה שאתה אמרת שהוא אח שלך, התחברת לרשע. אל תנסה לעשות שלום עם אנשים רשעים. אין שלום לרשעים, אמר השם. כשאתה מנסה לעשות שלום עם הרשע, אתה מתחבר אליו, אתה מתחבר לרשע. אומר רש"י, כשהתחברו לרשע, נפרצו מעשיהם. גמרנו, ירדנו ברוחניות. אתה צריך לעשות שלום עם כל יהודי, אבל שהוא לא רשע. כל יהודי שאוהב את השם, אוהב את הקדוש ברוך הוא, איתו תעשה שלום. יהודי כזה, אדם כזה, שהוא מנסה להוריד אותך מעבודת השם, תתרחק ממנו. אין שלום לרשעים, אמר השם. תתרחק מאנשים כאלה. עם ישראל ניסו לעשות שלום עם עשיו הרשע. הפסידו את האדם הגדול, אהרון הכהן, שהוא היה עושה שלום. ללמדך. אתה רוצה ללמוד עם דרכיו של אהרון, מתלמידיות מתלמידיו של אהרון? את תלך בדרכיו, כמו שאמרנו. צריך להיות אמת, מה שהתורה אומרת. ואם התורה אומרת להתרחק מהרשע, ואתה רוצה כן להתחבר לרשע, אז זה כבר לא אמת. אז זה לא אמת, אז אתה מפסיד את הצדיק. הפסיד את אהרון הכהן. ולא לחינם, אהרון הכהן נפטר בראש חודש אב. האמת היא שכתוב בהלכה, מרן בשולחן ערוך מביא. אנחנו יודעים שבראש חודש זה יום של שמחה קצת. ובמועדיכם ובראשי חודשיכם. ועוד יותר מזה, הבן איש חי אומר שעוד מותר לאכול בשר בראש חודש. אפילו שלשאר הימים, מי עכשיו כבר אסור לאכול בשר? בראש חודש מותר. אבל אף על פי כן כתב מרן שהצדיקים, הצדיקים ביום הזה מתענים. למה? כי הפסדנו את הצדיק. את מי הפסדנו? את אהרון הכהן. יום פטירתו של אהרון הכהן. ואהרון הכהן נפטר דווקא בחודש אב. למה? ללמד אותנו שאנחנו צריכים ללכת בדרכיו של אהרון הכהן. ואם לא נלך בדרכיו של אהרון הכהן, אז יחרב לנו גם בית המקדש. ולא בית המקדש הראשון, אלא גם בית המקדש השני. כי אנחנו לא הולכים בדרכיו של אהרון הכהן, של אוהב שלום ורודף שלום. מה אנחנו עושים? על מה חרב בית שני, אומרת הגמרא? על שנאת חינם. כן, עם ישראל, היה בהם תורה, היה בהם הכל, הכל היה להם. אבל דבר אחד לא היה להם, לא היה להם את אהבת חינם, היה להם שנאת חינם. ומה זה שנאת חינם? אנחנו חושבים ששנאת חינם זה כשיהודי רימה אותך, יהודי עשה לך איזה משהו, אז אני שונא אותו, או שאתה רואה איזה יהודי מצליח, או יהודי פתח לך איזה, את העסק שלו ליד העסק שלך, ו... הוא גונב לך את הפרנסה, ואתה מתחיל לשנוא אותו, ואתה אומר, הנה, הוא עשה לי, והוא עשה לי. ומתחיל שנאה, מתחיל מריבה, או שהוא גנב לך, עשה לך איזה משהו, או ביזה אותך, או השפיל אותך, ואז מתחיל שנאה. גם זה. התורה אומרת, לא תשנא את אחיך בלבביך, ואהבת לרעך כמוך. אבל יש רבי נתן אייבשיץ, בספרו יערות דבש, הוא כותב דברים נוראים. הוא אומר, שנאת חינם, זה לא רק בגשמיות, זה גם ברוחניות. הוא אומר, אם אתה תראה את החבר שלך, כן? הולך לעשות איזה עסק עם איזה רמאי, עם איזה נוכל. מה אתה עושה? אתה תשב בשקט? או שאתה תלך לה, תשמע, תראה, תיזהר מהבן אדם, אני לא רוצה לדבר עליו לשון הרע, אבל תבדוק, תבדוק את מעשיו, לפני שאתה עושה את העסקה, זו עסקה גדולה, שחז ושלום לא יקרה לך משהו. ותשמע, אני אוהב אותך, בגלל שאני אוהב אותך, אז אני אומר לך את מה שאני אומר לך. והוא הציל אותו ברגע האחרון, כי הוא כל כך אוהב אותו. הוא כל כך אוהב אותו, הציל אותו ברגע האחרון.
כי מה, עוזב את העסקה? הוא היה מפסיד הרבה כסף. או, איזה אהבה. אומר רבי נתן אייבש יותר מזה. הוא אומר, אנחנו מתפארים באומות העולם. כשיש יהודי חולה, כמה גמילות חסדים יש? כמה אנשים רצים לעזור אחד לשני? אם יש איזה מישהו שזקוק לאיזה משהו, כולם עוזרים, ובין אם זה בכסף, בין אם זה בלדבר, בין אם זה לשלוח דברים טובים. כולם אוהבים אחד את השני. הוא אומר, זה תמצא לרוב, ואומר, דברים כאלה גם לא תמצא באומות העולם. את האהבה והאחווה שיש בעם ישראל, בדברים האלה, הוא אומר, תמצא את זה רק בעם ישראל. הוא אומר, אבל דבר אחד אין. אם תראה יהודי שעושה איזה עבירה, הוא עושה איזה עבירה, ואתה יודע שעל העבירה הזו השם ישמור ויציל. נקרא דוגמא מחלל שבת. כמובן, אל תבוא ותוכיח עליו, תצעק עליו שבס, תצעק עליו ותבזה אותו, ותשפיל אותו, כי לא תגיע למטרה. אבל אם לא אכפת לך שהיהודי הזה מחלל שבת והוא חייב קראת, ואם היה עדים והתראה הוא היה חייב סקילה, כי הוא מחלל שבת ולא אכפת לך, אז אתה לא אוהב אותו. כי מה אכפת לך ממנו? אכפת לך רק העולם הזה שלו. לא אכפת לך מהעולם הבא? אתה יודע שעוד מעט תיגמר החיים שלו. לאן הוא ילך? הוא ילך לאבדון. הוא אומר, אם אתה לא מוכיח אותו, אבל הוכיח אותו כמו שמשה רבנו מוכיח את עם ישראל. פרשת דברים. להוכיח אותו בצורה מכובדת. בצורה לכבד. הבן איש חי מביא משל על זה. איך לסבר לנו את האוזן? מה זה נקרא להוכיח? הוא אומר, היה מלך אחד שהיה לו חצר גדולה עם פירות יפים וטעימים והחצר הייתה סגורה והיה שם כלבים. יום אחד, אחד מהאוהבים של המלך ניסה להיכנס לחצר בשביל לקחת איזה פרי טעים. כמובן, הכלב תפס את אותו בן אדם, קרא לו את הבגדים, ואותו בן אדם כמובן הצליח מהר לברוח לפני שגם יעשה לו איזה משהו, ויצא החוצה, והוא ברח. המלך ראה את זה בחלום. הוא פוגש את הקרוב שלו, את האוהב שלו שנכנס, אחרי כמה זמן שהוא הגיע לבקר אותו, ואז הוא אומר לו, תשמע, תראה, אתה יודע איזה כלב אכזרי יש לי בחצר. ומה קרה? הוא אומר, באת לכאן לחצר, תראה איך הוא קרא לך את הבגדים. הוא לא אמר לו, תשמע, מה ניסית לגנוב? מה נכנסת לחצר שלי? אם היה מדבר איתו כך, הוא היה מבזה אותו, משפיל אותו. אולי היה מקבל את התוכחה. אז מה הוא אומר לו? איזה כלב אכזרי, אני לא בסדר. איזה כלב אני שם פה? הוא אומר, כשאתה רואה, אומר רבנו תנאי בשיץ, כשאתה רואה יהודי עובר עבירה, כשאתה יודע של עבירה הזו, הוא עתיד ליתן דין וחשבון, ולא אכפת לך. אתה יכול להוכיח אותו, תוכיח אותו. אבל אם אתה לא יכול להוכיח אותו, עדיין אתה לא פטור. מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לבכות עליו ולהתפלל לקדוש ברוך הוא שיחזיר אותו בתשובה. אם אתה באמת אוהב אותו, כמו שאם יש לך חולה בבית, אתה שומע שיש מישהו חולה. אתה לוקח ספר תהילים, אתה קורא פרק תהילים לרפואתו, למה? כי אני אוהב אותו, אני רוצה שהבן אדם הזה יישאר בחיים. אז למה כשאתה רואה אותו שהוא מפסיד את העולם הבא שלו, קח פרק תהילים, תקרא להצלחתו, שיהיה לו רפואת הנפש, שיחזור בתשובה, שהקדוש ברוך הוא יאיר לו את העיניים. אם לא אכפת לך, אתה לא קורא לפרק תהילים שיחזור בתשובה? סימן שאתה לא אוהב אותו. סימן שאתה שונא אותו, יש לך שנאת חינם. על זה עבדה הארץ, אומר רבי נתן אייבשיץ. על זה נחרב בית המקדש, כי לא היה אכפת להם שיהודי עושה עבירה. לא הצטערו על זה. על זה, כשאהרון הכהן נפטר, מה היה אהרון הכהן עושה? לא רק בגשמיות, גם ברוחניות. אוהב את הבריות, אומר לך הלל. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אם אתה אוהב אותו, אתה גם צריך לקרב אותו לתורה. לא מספיק שאתה אומר, אני אוהב אותך. אז מה אם אתה אוהב אותו? אתה רק עוזר לו, אתה נותן לו לאכול, אתה נותן לו לשתות. זה לא מספיק. אם אתה לא מגיע למקרבן לתורה, סימן שעדיין אתה לא אוהב אותו. אז עדיין יש לך שנאת חינם. יזכה אותנו השם יתברך, שנזכה לאהוב את כל עם ישראל,
ונתפלל לעם ישראל, התורים מאיתנו, שלא ראו את דרך האמת, לא ראו את דרך התורה. יש לנו מצווה ואהבת לרעך כמוך. יעמוד אהרון הכהן ויתפלל על עם ישראל, שיהיה אהבת חינם בעם ישראל, שיהיה אכפת לנו שיש יהודים מסכנים ותורים, ונתפלל עליהם, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.